אליאור בנאבור, בת 24 מאשקלון, כניסה לכמה זמות שינתה אותי. עשתה לי רגע שנייה את החיבור הזה לתלמידים בשכבה. הייתי חדשה. הגעתי מבית ספר אחר, רחוק. לא הצלחתי להתחבר ככה בחודשים הראשונים, ולדעתי בגלל זה לקחו אותי לתוכנית. התוכנית מאוד חיברה, המדריכים תמיד שמו לב, תמיד רגע נתנו לי איזה שהם חוויות של הצלחה ותחושה טובה בכיתה. וככה הכרתי באמת את החברים שהם חברים שלי עד היום. אנחנו ממש חבורת קמץ שהמשיכה לכל החיים. התאהבתי בעולם ההדרכה. הפכתי להיות מורה חיילת בצבא, ואחר כך הייתי מפקדת בתי ספר בקבע. כיום אני השתחררתי מקבע, אני עכשיו מדריכה בקמץ. משמע ככה, אני עדיין תוך כדי בחוויה שלי שם. ועכשיו עושה מה שהמדריכים עזרו לי. עוזרת גם לתלמידים אחרים. קוראים לי ניצן, אני סטודנטית לפיזיקה ומדעי המחשב באוניברסיטה העברית. בשנת 2016 השתתפתי בתוכנית של מכון דוידסון שנקראת סדנה דשאלית למדע עכשווי. במסגרת הסדנה למעשה עסקנו במשך כשבוע בפעילות מחקר בתוך המעבדות של מכון ויצמן. אני זוכרת את זה כחוויה מאוד מאוד מכוננת עבורי, שגם אחר כך דרבנה אותי לרשם ללימודי פיזיקה באוניברסיטה ולהמשיך לחקור. לסדנה דשאלית הגעתי לגמרי במקרה. באולפנה שבה למדתי לא היה כל כך מודעות להזדמנויות של מחוץ לכותלי בית הספר של מצוינות מדעית וטכנולוגית, ושמעתי ככה לעשות מה ממש במקרה דרך חברים של חברים, ומאוד תסכל אותי הפער הזה שהמידע לא בכך נגיש. באמת בעקבות המחנה ממש כמה חודשים אחר כך החלטתי להקים פרויקט שינגיש מידע לנערות על כל מיני הזדמנויות שקורות סביבן תחומי המדעים והטכנולוגיה בשביל שיותר בנות ישתתפו. השתתפתי בתוכנית מעלה ארתם מכון דוידסון שמיועדת לתלמידי תיכון הערבים שמסיינים במדע והנדסה, והתוכנית נתנה לי כלים ממש חשובים, למשל ניהול זמן, חשיבה מתמטית ופתרון בעיות מורכבות ולמידה עצמית, וגם נתנה לי להכיר אנשים כאילו מצטיינים ודומים לי, ועכשיו אני עושה תואר שני במכון ויצמן.